אני חלק מגרעין לא תנועתי, מקליפורניה, בעיקר מסנטה קרוז. אני הייתי סטודנטית בארץ דרך קיבוץ עין השופט. חזרתי לסנטה קרוז כדי לסיים תואר, כי שילמתי על הלימודים בעצמי וגיליתי. בזמן שעזבתי את האוניברסיטה העברית כי היה שימום מוות, וחזרתי לעין השופט, קיבלתי מכתב מסנטה קרוז שהם קיבלו, אני יודעת איזה שהם חומרים מאוניברסיטה העברית, חסרים לי 4 קורסים כדי לסיים תואר. אמרתי, אני אזרוק את הכסף? לא. חזרתי לקליפורניה לסיים תואר. וחשבתי 6 חודשים אחור הפנה, אני חזרה בעין השופט. אבל מתברר שהחבר'ה שלי, שהיינו חלק מהקהילה הרדיקלית היהודית בסנטה קרוז, היו להם תוכניות אחרות שאני אגיע ואני אגבש את כולם לאיזושהי קבוצה שתמשיך את דרך החיים שלנו גם אחרי סיום הלימודים. שנה וחצי התפקחנו בארץ או בחו"ל, בעיר או בכפר, ביחד לחוד, בקופה משותפת או לא, עם שירות צבאי או לא, קיבוץ חדש, קיבוץ ישן, מה? וכל זה התרכז לשאלה האם להצטרף לגזר. קיבוץ לא ישן אבל לא חדש, כאילו היה בסיס, לא נצטרך להתחיל מכלום, מרכז הארץ שרובם רצו, ומאחר ובגרעין החלטנו על הכל בקונסנזוס ורק אני לא רציתי את גזר, וכל הפגישות שלנו היו מאחר הצהריים בשבת עד מוצ"ש, אמרתי אני יוצאת לקו-אפ לקנות מצרכים לארוחה אחרי מוצ"ש, אחרי הבדלה, והכלל היה, הבן אדם שמוציא את עצמו, אני חושבת, למעל חצי שעה מהשיחה, כי כולם הבינו, חצי שעה, אולי את צריכה להקיא, אולי אמא מתקשרת או משהו, אבל מעל זה, בן אדם הוציא את עצמו מהקונסנסוס, לא צריכים להמתין לו כדי להחליט, אוקיי? אז אמרתי, אני הולכת לקניות, זה בטח ייקח לי יותר מחצי שעה, זה ברור לקח לי 10 דקות ואז השנתי 2 סיגריות, נכון? כשחזרתי, הם החליטו על גזר. כי כולם ידעו שאני לא אגיד כן, אבל אני לא אלך נגד 15 קולות שכן אומרים כן. אז התברר שגזר לא רוצים אותנו. היינו שמאלנים מדי, רדיקלים מדי ויהודים מדי. אז עשינו תרגיל, התאחדנו עם גרעין תוהו ב', שזה עכשיו לא רע. כאילו זה מה שנשאר מתוהו ב'. עשינו יחד גרעין. מה זה יחד לוויתן ותוהו? אמבה. אז בתור גרעין אמבה עלינו, אמרנו לכל השליחים שזה אמבה. כאילו, what the fuck is גרעין אמבה, נכון? הגענו לגזר, אני באתי עם עוד 2 חברי גרעין חודשיים לפני כולם, כי הייתי בגזר בדיוק פעם אחת שגרתי פה קודם. הזדעזעתי, הייתי פה אולי חצי שעה, הזדעזעתי. אין פה... לא, לדעתי כאילו... כאילו לא היה פה. כאילו הגיע אחרי חצי שנה. כאילו בדיוק הגיע או עוד לא הגיע, לא משנה. אין פה אף אחד שהיה פה אז. כשאני הגעתי לגזר בתור... בת גרעין, ברור שעוד היו. היום לא. הסתכלתי סביבי, אני אמרתי, הצחקתם אותי. כאילו אני... אז הייתי שייכת לעין השופט, קיבוץ של יקים. גם שהכל בלי כסף, הכל מתוקתק. אין פסולת, אין הספייה. כאילו, מה זה צריך להיות? זה יפה. הלכתי להראל, ביי. לא משנה. אז עשינו את התרגיל המלוכלך הזה, עלינו לגזר. באתי חודשיים קודם לראות אם משהו השתנה, שעוד יש זמן לפני הגעת הגרעין וכפיית התאריך ה... הקובע של הגרעין, להגיד לא, זה לא בשבילי, היא מצטערת. שבוע שני שהיינו פה, מזכירת הקיבוץ דאז ישבה עם השלושה חברי גרעין, אנחנו שעוד היינו פה, והסבירה לנו למה הם לא רוצים אותנו. דבי קבלן הייתה מאצולת גזר הראשונים, נשואה למייק גלסברג, האגדה מגדש, איפה הם, איפה אנחנו, הכל טוב, סבבה. ומשום מה נשארנו, או שאני הרבה יותר עקשנית ממה שאני רוצה להודות, זה מאוד יכול להיות, או שאני יודעת, החיים. בסוף, כשבן אדם עולה לבד בגיל 22, למרות שהייתי מחוץ לבית בגיל 17,
זה בכל זאת שהגרעין סביבי זה משהו, כאילו... לא יודעת. או שכוח האינרציה, או שאני לא יודעת מה. או שאני חייבת לעשות את מה שאומרים לי לא לעשות. מאוד יכול להיות. נשארנו. אבל אני תמיד אומרת שהגעתי לגזר באוטובוס הלא נכון, כי זה נכון. שבאנו רק אני ועוד חבר קיבוץ, עוד בן גרעין. אז להתנדב פה חודשיים לפני הגרעין, באמת באנו ברמלה באוטובוס ועלינו קודם לאוטובוס הלא נכון. חזרנו בטראמפים, עלינו את הכביש ברגע. בסדר. זה היה באוגוסט 77. לפני הרבה מאוד זמן. למה אני לא עזבתי והמשכתי לעשות תואר שני בכלכלה של עולם השלישי והלכתי לעבוד במשהו של כאילו כלכלת המונים או כלכלת נשים או משהו באפריקה? אני לא יודעת. אני כי בכל משבר נעשיתי עצלנית? אני לא יודעת. משבר הראשון היה לינה משותפת. ובאמת, הייתי אימא לילד קטן, עם אבחנה לסרטן קטלני. זה לא זמן שעוזבים קיבוץ. ואז, כשאבא של מיכה עשה דברים איומים והקיבוץ לא תמך בי, אני באמת התחלתי להתעניין אצל קיבוצים אחרים, מי ייקח אם יחידנית, עם ילד קטן שהיה ממש לא באופנה אז. וקיבוץ אחד הסכים לקחת אותנו, ואז אבא שלו הודיע שהוא עוזב, כאילו יורד מן הארץ. אולי המשבר הגדול הבא היה הפרטה, ואז יצאנו לשנת חופש, אני ואופרה, והבנו שלאף אחד מאיתנו, שהיא כמובן קיבוצניקית מלידה, אין לנו את ההון הכספי, החומרי, לעזוב. ואולי נראה מה היו הסידורים, אולי זה יסתדר. שהרעיון היה ללכת כאילו לקיבוץ שנשאר שיתופי. מזל שלא עשינו את זה, כי לא נשאר מקום כזה כמעט. כאילו, מגן מחייל לא יקרו אותנו. חצרים לא יקרו אותנו. לאן נלך? זאת אומרת, קיבוצים עשירים לא יקרו אותנו כי אנחנו פליטים של הפרטה בלי כלום. כי זה קיבוצים עשירים. אישד הייתה במקרה שומרת לילה בשבוע שהכנסתי את מיכה בגיל 6 חודשים לבית תינוקות. והיא אמרה, בסדר, איזה סידור את רוצה? אני אמרתי, הוא כבר לא קם בלילה לאכול. אני אבוא דבר אחרון בלילה, 10-11, הוא יאכל. אני אחזור ב-6, אם את תעירי אותי, לא. אני אחזור ב-6, אם במקרה הוא מתעורר ואין לבין, תני לו קצת מים מבקבוק. כאילו, היא אומרת, אז כאילו, מה עשית? מה שעשיתי עם אשקי? אמרתי, בול. נתראה במוצא השבא, וכך היה. אני חושבת שמשותפת היה נפלא, וזה נכשל על ילדים. לא משנה מה אני חושבת על לינה משותפת, מה לא נכתב על לינה משותפת. כולם צריכים להשאים את ההורים. מי שלא גדל אצל ההורים צריך להשאים את המשותפת. כאילו, דרכי עולם. וראיתי, האמהות שהיו כאילו שלמות עם זה, הילדים ישנו. ילדים שקיבלו מאמא ישר את המסר, לא זה לא טוב, התעוררו פעמיים 3 בלילה. ברור שיש מקרה של ילד שהוא צריך יותר, צריך אחרת. וזה, אבל לדעתי, הם הרבה יותר נדירים ממה שאנחנו חושבים. כמו שאני חושבת בכלל על לקוי למידה, הם הרבה יותר נדירים ממה שעכשיו נפוץ. אבל זאת השאלה של מישהי נורא שמרנית, יקית, קשוחה, אז הוא יוצא עם 4 גרגירי מלח. כאילו, זה נכון שאני הייתי בין הראשונים לעבוד בחוץ, כי הקיבוץ נתן לי לעשות את הרפואה המשלימה בחוץ. אחרי שהתחלתי להחלים מהסרטן, והתחלתי ללמוד, או להתעסק, בוא נגיד, ואחר כך ללמוד את השיטה שהצילה את החיים שלי, אני חושבת. מה, הם יגידו לי לא? לא. אז התחלתי לצאת יום בשבוע.
אז ראיתי איך בחוץ. עבדתי רק עם אנשים שחיים בחוץ. לא שלא טיפלתי בקיבוץ, וטיפלתי במלא קיבוצניקים. אבל כשעבדתי בחוץ, אני ראיתי מה החיים בחוץ. אני לא טעמתי אותם, אני לא חייתי אותם. מול מה אני משווה את זה? מול החלומות שלי. למישהו אין חלומות מגיל צעיר? כאילו, אני מניחה שלכולם יש. אני יכולה להגיד גם בפנטזיות הכי... אני יודעת, הזויות. אני יכולה להסתכל על גזר ולהגיד שאני הרווחתי רשת חברתית מאוד חזקה. אני חושבת נורא כיף לחיות בקהילה רב דורית. אני לא צריכה לגור בעיר. אני מאוד אוהבת להיות בחוץ, כמו שכולם יודעים. אני אף פעם לא הייתי צריכה להתלבש יפה כדי ללכת לעבודה. זה נשמע אידיוטי, אבל זה, אלו דברים שחשובים לי. אני יכולתי להרכיב לי צוותים, לעבוד איתם, שהיה לי כיף איתם, שלדעתי זה הדבר היחידי ששווה בעבודה בשיטה קפיטליסטית, לעבוד עם חברי כיפים. אני לרוב עשיתי בדיוק את מה שכיף לי בעבודה. גם בחלקים הקשים, היו צדדים כיפים. זה דברים שאני לא יכולה לחלום עליהם בשיטה אחרת. היום אני עדיין, בהתנדבויות שלי, אני עובדת עם הדור הצעיר. אני מניחה שהייתי אאוטסיידרית בכל חברה שהייתי משתייכת אליה, כי זה הטבע שלי, זה האופי שלי. אז עשיתי את זה פה. אני חושבת שאנחנו בחר המיקום. אני לא יודעת מה אנשים מתפעלים מהיופי של האזור, כי אני רק רואה סביבי את מה שהתקלקל. כאילו, הייתי יוצאת כאילו לקיבוץ, לצאת פה בטראמפים לפני רכבים, הייתי מסתכלת לכיוון מה שעכשיו מודיעין, לא היה כלום, גבעות. הייתי מסתכלת לכיוון נשר, זה המפעל במאית הגודל. אפילו הייתי מסתכלת לכיוון בית חשמונאי, לא היה כלום, חוץ מבית חשמונאי המקורי. אז אני חושבת שזה חר המיקום שסובל מפיתוח עודף. אני חושבת שהרסנו את כל מה שהיה טוב בקיבוץ. אבל לעומת האופציות, כאילו, זה סבבה, אבל בכל מקרה, זה מה שכבר עשיתי. אם אני אבכה עכשיו, אז יהיה לי מה? זקנה כאילו מרירה? בשביל מה? אז זה לא יהיה כיף. קהילה זה כאילו חבורה של אנשים שהם הדורי מטרה מסוימת, שבגזר נמחק עוד לפני שהגעת. סליחה, בעיניי. אבל יש לי רשת חברתית פה, נכון? שמורכבת מכל הגילאים וכמעט מכל פלחי האוכלוסייה. אני חושבת שיש... אני מנסה לחשוב אם זה נכון. אדם אחד בגזר שבכלל לא מדבר איתי. חלים של שפה משותפת במשהו עם כמעט כולם, ואני משקיעה בזה. אני לא עוברת אף אחד על השיר בלי להגיד משהו. ואולי אם אני אומרת שטות, לפחות זה יוצר קשר. אני אוהבת אנשים, אני אוהבת להיות בקשר איתם. אני עשיתי הרבה פרויקטים בגזר, כמעט כולם עם צוותים שונים של אנשים. אנשים שלפני 3 שנים לא דיברו איתי, אני חושבת על 2 אנשים במיוחד. היום חזרנו להיות סבבה ביחד ועושים דברים ביחד. אני חיה בגזר הרבה מאוד זמן, ואני לא יכולתי לחיות פה בלי זה. לחיות בכפר קטן, שחצי הכפר לא מדבר איתי, זה פולט אותי החוצה. זה... אני נורא סובלת מזה אישית, אולי אני כאילו... זו חושה שלי שאני צריכה שיעבו אותי. אבל אני חושבת שכאילו... המקום הזה הוא לא כלום חוץ מרגולציה דרקונית אם לא נעשה ממנו משהו אחר. ואי אפשר לעשות משהו אחר אם לא נעשה את זה ביחד, לפחות קבוצה, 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 קבוצה. שכל קבוצה תתרום משהו. כדי שזה יקרה, צריכים להיווצר קבוצות של אנשים שמסתדרים. לא? אני נשמעת אידיוטית, כמו סוציולוגית או משהו? וגם לעניין.
אז אני משתדלת שיהיו לי כל מיני קבוצות כאלו, כי תחומי העניין שלי רחבים, ואני צריכה הרבה קבוצות כאלו, כמו שאני עם אנשים שונים, שונים בספרייה, שונים במגרש, שונים באירועים, שונים בפרויקטים עם הנאורים, ואני עוד רק התחלתי, כאילו.